טוב, זאת תלית בית יוסף, שזו תלית הכי טובה שיש, שהתלית הזאת היא בנויה משלוש חלקים, שזו תלית איכותית, תלית האתרה, שזה כסף טהור, תקריב להם את האתרה, שיראו את האתרה, חבר'ה, כסף טהור לא משחיר, יש לכם את הכתר, שזה מוסיף המון המון לתלית, ליופי של התלית. תלית מאוד איכותית, יפה לחתן. פתילים, עבודת יד אנחנו עושים. פתילים שאנחנו קושרים אותם במיוחד לתלית הזאת. ככה שהתלית היא עוד איכותית ומאוד מיוחדת לחתן.